אז שיטה מספר 3. שיטה מספר 3 לרוב לפי דעתי השיטה הכי לא נוחה, ואני פשוט כותב, ותכף תראו איך אני מתייחס לזה, הגדרת הלוג. תסתכלו שנייה. תראו איך אני מתייחס לתמונות האלה, תסתכלו. אני אתייחס לזה כאילו זה A, אני אתייחס לכל זה כאילו זה מה? If. ואני אתייחס לכל זה כאילו זה מה? B. אם A ב-X שווה ל-B, X שווה ללוג על בסיס A של מה? בוא נכתוב. X לוג על בסיס 10 של 10X מינוס 3 שווה ללוג על בסיס A, מה ה-A שלך? 0.1 של B שלך. מה ה-B שלך? 0.01 X ב... ממש ממש הגדרה, אלא מה? שה-A הוא נראה A, ה-X ממש לא נראה X, וה-B קיבל גם הוא עולם מלואו. אנחנו כבר די ותיקים בדבר הזה, אנחנו יודעים שהעיניים שלנו כבר לא נתפסים לאות. כן, זה אולי התאים לפני חצי שנה, שהיו נתפסים, אבל לא כתוב פה X, אבל לא כתוב פה B. היינו שם, עבר הרבה זמן. איזה שאלה שאלת? בטח. בגלל שאתה יודע שהתחום נראה לי קצת חיובי? ודאי, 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 ודאי. הכל פה מבחינת תחומי הגדרה הוא בסדר. כמובן שאם למשל אני עושה את זה ואולי אני מכניס באג, אז יכול להיות שאני צריך להתחיל לבדוק את הבאג הזה באופן פרטי, אבל אני מסתכל. עכשיו יש לי בעיה. אין לי את אותם בסיסים. בואו נעבור לבסיס 10. נתחיל לעבוד. קודם כל בואו נעשה פה הפרדה, לוג 10 של 10, לוג 10 של x ומינוס 3 שווה. פה נעבור לבסיס 10. אז אני מעתיק את החלק הלמעלה ללמעלה ואת החלק של ה-0.1 ללמטה, ובחרתי איזה בסיס של... נמשיכה. פה כתוב 1 ועוד לוג על בסיס 10 של x פחות 3, כלומר סך הכל כתוב לי פה לוג על בסיס 10 של x פחות 2, שווה. לוג על בסיס 10 של 0.1 זה מינוס 1. פה אני מפריד, אני מקבל לוג על בסיס 10 של 0.01 ועוד לוג על בסיס 10 של x בשלישית, ותראו אותי הרבה עושה את זה ככה, יענו בשלישית, ומה עושה? נעביר את זה ל... יופי, בוא נקרא לזה t. אז מינוס 1 t פחות 2, מינוס 1 t פחות 2 שווה מינוס 2 ועוד 3t. מינוס 1 ועוד 2 שווה למינוס 2 ועוד t. איפה טעיתי? מינוס t. כן, לא טעיתי, מינוס t, תודה. אני מעביר אגפים, אני מקבל 4t שווה ל-4, t שווה ל-1. נראה בדיוק בדיוק אם תסתכלו אותו דבר, בול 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 אותו דבר. נשמע רק שאתה אומר בול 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 אותו דבר, אבל יש לי פורטפונים. וזאת הייתה שיטה מספר 3. כן.